מה עם הילדים? את אוהבת אותם? נראה לך תשאירי אותם? מה? סליחה? את אוהבת אותם? נראה לך תשאירי אותם? אני חולה עליהם, אני לא יכולה לחיות בלעדיהם. החיה היא לא... רוצה לא לענות אותה, כאילו, היא בתוך קופסה. כפר. מתי את באה לארץ? ב-28. איזה מעניין, מתי היא באה. יוחא יבוא, לא, לפני לא. את תבואי לפניו. כן. תשים בהלכה.